אתה מצלם אותי. אה, טוב, יאללה, אני ג'י. בוא נגמור את החרה הזה. יוהן. פאנצ'ר! היי! פאנצ'ר! למי? דומנו! היי, טינה! ובוז'י שלנו, ובוז'י שלנו, ובוז'י שלנו, ובוז'י שלנו, ובוז'י שלנו. היי, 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 what happened here? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Alles gut. Warum ist die Banane krumm? Eine Probleme. Eine. Meine Kanone. Wo ist die Probleme? Probleme. Meine Kanone. Was war? Wobei ist die Kelle? אני לפני. נראה לי לפני שבוע הם היו פה. בנו את המסלול. מי נפל? לא יודע. אבי! לא. לא, תתקדם בנסיעה איטית. לאט לאט. אתה מגביר קצב, טעית. הם לא באים משום מה. בועז, הם לא באו. מה הם הביאו איתם? לא, אמרתי לך, בואו נחכה להם. טוב, הנה, הם מחכים פה. וואי, תראה את החמור, איך הוא סוחב, יואו! תראו, תראו מה זה. וואי, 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 תראו מה הוא סוחב. מהחמור הקטן, יאללה, יותר גרוע.